שלום. היום נעשה ניסוי בפיזיקה, שבעזרת הנוסחה הבאה שעוברת פה מתחתנו, נוכיח שככל שהמסה של חומר יותר גבוהה, כך האנרגיה הקינטית שלו גם תעלה. בניסוי שלנו, אנחנו נשתמש בחומרים הבאים. בקבוקים עם מים בתחתית, שהם יהיו האינדיקטור שלנו לעוצמה של האנרגיה הקינטית. משטח משופע שייתן לנו את התאוצה לחפץ שמגלגל, וגלילי נייר במסות שונות שהם יהיו הגורם המשתנה שלנו במהלך הניסוי, שאיתו נראה מה משפיעה המסה. לאפשרות הראשונה בניסוי נשתמש בגליל בגודל בינוני ונגלגל אותו על גבי המשטח לראות כמה בקבוקים הוא יפיל. לניסוי בהמשך נשתמש בגליל יותר קטן, עם מסה נמוכה יותר. ונניח אותו על גבי המשטח ונגלגל. בשלב האחרון בניסוי נשתמש בגליל בעל מסה גבוהה ביותר, לראות כמה בקבוקים הוא יוכל להפיל. תודה שצפיתם בנו, להתראות בניסוי הבא.